הלילה, בפעם הראשונה מאז 2009, זומן שגריר ישראלי בארצות הברית לשיחת נזיפה במשרד החוץ האמריקני. מייק הרצוג זומן ללשכתה של ונדי שרמן, סגניתו של שר החוץ בלינקן, כדי למחות על אישור החוק לביטול ההתנתקות בצפון שומרון. The desire for both sides to see the violence that has reached record levels in recent months de-escalate and to try to get a period of calm. It's an interest that at least Prime Minister Netanyahu has expressed directly to me. ביטול החוק יאפשר לישראלים לשהות בצפון שומרון, אזור שפונה במסגרת ההתנתקות ב-2005. האמריקנים הדגישו כי ישראל התחייבה בפניהם שההתנתקות תבוצע תמורת ערבונות מצד ארצות הברית, וכי החוק החדש מערר עוד יותר את היציבות. לא ציפיתי שהאמריקאים ימחאו כפיים, ברור שהם יעירו על זה, ועם זאת הם צריכים לכבד את הדמוקרטיה הישראלית ואת העובדה שבאמת, בשונה ממה שהיה ב-2005 היום, רוב עצום של הציבור הישראלי גם מתנגד להקמת מדינה פלסטינית וגם רוצה לחזור לאזור צפון השומרון. נתניהו נאלץ להוציא הודעת הבהרה רשמית כי ישראל לא תבנה באזור יישובים חדשים, וזאת לא הייתה ההתנצלות היחידה של ראש הממשלה היום. In Jesus name, God bless you. חברי כנסת מהקואליציה קידמו חוק לאיסור מיסיון, שידול להמרת דת, מה שהעלה את חמתם של הנוצרים האבנגליסטים בארצות הברית. Conservative Christian leaders are calling on Prime Minister Benjamin Netanyahu to stop a bill proposed by members of his coalition to make it criminal to tell people about Jesus in Israel. נתניהו נאלץ להוציא הבהרה כי לא יקודם שום חוק נגד הקהילה הנוצרית. גם מול איחוד האמירויות עבדה היום ההסברה הישראלית שעות נוספות בגלל האמירה הזאת. הייתי בדובאי, לא שאני אחזור לשם, לא אוהבת את המקום הזה, אבל זה פשוט אדיר לראות מה הם בנו בשש שנים. בתגובה, שר החוץ אלי כהן נאלץ להבהיר שהוא דווקא אוהב את דובאי. בשנתיים האחרונות ביקרתי 4 פעמים בדובאי. פעמיים במסגרת משלחות רשמיות ופעמיים בחרתי לבקר בדובאי יחד עם משפחתי. דובאי הוא מקום נפלא לבקר בו, ולא בכדי יותר ממיליון ישראלים בשנתיים האחרונות בחרו גם הם לבקר בדובאי. לאחר הסערה שנוצרה, הצהירה שרת התחבורה רגב, לא היה כלום. התקשורת ניסתה לייצר פה משבר. מוחמד, thank you. Yes, yes. Sure. Thank you for the invitation. I will come to Dubai with you. So thank you. I will see you soon. Bye bye.